שלום, אני אור נאור, אני בן 14, אני גר בכפר סבא, אני אוהב מאוד מתמטיקה. 4,444 לחלק ל-404. מה התשובה? 11. כבר סיימתי פרויקט בר אילן, עשיתי בגרות 5 יחידות, ויש סיכוי אפילו ששנה הבאה אני אלמד את תואר ראשון. יש לי זיכרון טוב, אני תופס ראייה מרחבית מהר. אל תחשבו שאני גם כזה רציני, אני עם חבר'ה, יש לי קטע כזה שאני אעשה עם הידיים, תנועות של איטי כזה. כל דבר שחשוב שתדעו, אל תשחקו איתי שיש בשקופים, אני לא חשבת ההסתברויות של זה בצ'יק. אני אגיע לא לגמר.